שלום, אני אושרי כחלון, אני בן 28, מתגורר עם בת זוגתי נורית כאן בגבעת אולגה, סטודנט לפסיכותרפיה. נורית חבז, בת 28, במקור מקדימה, עכשיו בגבעת אולגה, ותופרת בגדים. הכרנו בנובה לפני שנה. הכרנו בנובה לפני שנה, נכון. וחגגנו שם כאילו שנה להיכרות של נובה, שלו איתי בנובה. זה היה ממש מטורף. אז הגענו למסיבה, נורית הגיעה כמה שעות לפניי להקים את העסק עם חברה שלה. הגענו, הייתה מסיבה מדהימה, שבנו, שתינו את האנרגיה המדהימה בין כולם, אנשים יפים, צבעוניים, ממש הרגישו שהולכת להיות מסיבה ממש טובה. ואזור השעה 6:30, התחילה המטח הרקטי. לא שמענו צבע אדום, פשוט פתאום חיבו את המוזיקה. והתחילה פאניקה אדירה. אנשים התחילו לרוץ או לשכב על הרצפה, חלק התחילו לצחוק. היה כזה אווירה מאוד, מאוד כאוס כזה. בשלב הזה אני תפסתי לנורית היד, התקדענו קצת ברגל ופשוט נשכבנו על הרצפה וחיכינו שהמטח בעצם יעבור. יצאנו החוצה, הלכנו להביא את הרכב שלנו, היה שם כאוס ממש גדול, והתחלנו לקפל את הדוכן ממש ממש מהר. שבשלב הזה אני מתחיל לשמוע צרורות ירי, מרחוק. ובדיוק בזמנים האלה שאנחנו מקפלים, הירי גם מתקרב. שומעים אותו מתקרב, שומעים את צליל נורא רחוק, שומעים את הירי מתחיל להתקרב. ואז אנחנו רוצים לצאת, אם אני לא טועה, חבר שלו התקשר ואמרנו אל תצאו. לא הבנו למה, כאילו הייתה תמימות באוויר, ופשוט לא יצאנו, אבל גם כאילו לא הייתה פאניקה. אני שמה Guns N' Roses באוטו, מגבירה, מתחילה ליצור מוזיקה, וחבר מהבר צועק לי, נורית, תניחי את המוזיקה, בואי נשמע מה קורה. אז אני אומרת לו, תומר, מה יכול לקרות? מה יכול להיות? ואני מנמיכה, אני מכבדת אותו, ותוך כמה שניות הם פשוט נכנסו לתוך הרחבה של המסיבה, והתחילו פשוט לראות, כאילו, על אוטומט לכל כיוון. אני קצת קפאתי, הייתי עם נעליים גבוהות קצת שלא כזה הצלחתי לרוץ, ואושרי ממש קלט את הסיטואציה, רץ מהצד של הנהג לצד שלי, משך לי את היד ורצנו כולנו ליציאה מהצד השני בעצם. אני נפלתי שם, ולא, כאילו הרגשתי שאני ממש באמת מתעלף, לא הצלחתי לרוץ, ואושרי חזר, הרים אותי ופשוט משך, כאילו לקח אותי החוצה. אז תפסתי את נורית, עלינו מהכביש, רצנו איזה, בשלב הזה גם נורית הייתה בלי נעליים, כלומר, רצה על קוצים ממש, תופס אותה, לא רואים, לא מסתכלים אחורה אפילו, וגם יודעים שאנשים נופלים מאחורינו. מגיעים לאיזה שיח, שראינו שם איזה 10 אנשים שוכבים ושמים ידיים על הראש, רגע הורדנו דופק, נכנסנו לידם, ובשלב הזה אני מתחיל להתפלל. הרבה הרבה תפילות, כל מה שאני מכיר. שוכב ליד נורית, שמה עליה רגל, שמה עליה יד, שומרים על שקט מוחלט, ומחכים שם אזור ה-20 דקות. אז הגיעו שני שוטרים, עם מדים כאילו של המשטרה, שהם היו מהמסיבה, לא שוטרים שהגיעו לאירוע, עם שתי אקדחים בידיים, כאילו מחזיקים אותם, ואומרים לנו, תצאו, אנחנו עם נשק, כאילו אנחנו עם אקדח. ממש כולנו יצאנו אחריהם, החזירו אותנו חזרה לכביש, אושרי נשאר למעלה בשלב הזה, ליד השיח, אני ירדתי איתם לכביש, ואני צועקת לאושרי, בוא, כאילו, יש פה שתי שוטרים חמושים, ואני בטוחה. והוא ממש צועק לי מלמעלה, ואני באימום כזה שומעת אותו, הוא צורח לי לרוץ אליו, ואני מחזיקה את השוטר ולא מוכנה לעזוב. בשלב הזה, הטבח כבר היה ממש חזק, הם כבר ממש הגיעו אלינו. והתחילו, ופשוט אנשים שהיו איתי בקבוצה שרצו, פשוט התחילו ליפול, כאילו, ואני מסתובבת. היה לי רגע של קיפאון שם, שמישהי שרצה לידי פשוט נפלה, ואני מסתובבת ואני רואה אותה ירויה בראש, כאילו. הבנתי שזה או שאני רצה או שאני מתה, אין לי כאילו. אני במלחמה על החיים שלי, כי עד אותו רגע ממש לא הבנתי את זה. ואושרי ראה מלמעלה שקפאתי ופשוט ירד אליי למטה את הירידה הזו. לקח לי את היד והעלה אותי למעלה בעצם לתוך המטעים. השוטרים האלה לצערנו גם נרצחו בשלב הזה. זה
סטטיסטיקה לא הגיונית שנשארנו שלמים בכלל. אני בכל השלב הזה עומדת להתעלף, אבל ההישרדות של הגוף שלי משאירה אותי פשוט הרע. ומתקדמים בתוך המטעים, זה לדעתי היינו במטעים בסביבות החמש שעות או שש שעות. לאורך כל השש שעות האלו, גם בתוך המטעים, אנחנו שומעים פיצוצים אדירים, שומעים קולות ירי מילימטרים מאיתנו, ושומרים על שקט מופתי. רגעים האלה עולה הנורא מכל. עולה, טוב, אנחנו כאילו, המציאו אותנו פה מחובקים, ירועים, וכאילו, או שיחטפו אותנו, או ש... כאילו, הדברים הכי כואבים עולים ברגעים האלו, ואני ניסיתי כמה שיותר לשמור על שפיות. אם היה לי איזה רגע מומנט שאני, וואי, אני הולך למות, אני מחליף את זה בשיר, בתוך הראש שלי, בתפילה. נעשה ממש לשמור על איזושהי שפיות, ובתוך כל זה אנחנו גם מסתכלים בעיניים אחד של השנייה, ומלטפים, ומנסים כמה שיותר להיות שפויים ברגע הזה. ובאמת בעץ השלישי שהגענו אליו, שהוא היה יחסית 500-600 מטר בתוך המטעים, אמרתי לה וחשבתי גם לתוך עצמי, שבסוף זה שטח לחימה נורא טקטי ונורא טוב למחבלים או לצהל, ואם יהיה פה ירי יותר מסיבי או לחימה, אנחנו נקלט בסוף. ובאמת הצעתי לה שנחזור לכביש שממנו התחיל כל הבלגן. אנחנו מגיעים לאיזה 2-3 עצים לפני הכביש, יושבים שם בערך 5-10 דקות ושומעים צעקות. עכשיו לחזור למקום שאנחנו 6-7 שעות בלי מים, רצים, כאילו אנחנו לא הכי חדים, טושטשים קצת, כבר עברית הופך לערבית וערבית הופך לעברית, אנחנו לא מבינים. ונורית שמה, יש זיהוי, בצמד המילים, יש זיהוי. שאלתי אותה, את בטוחה? היא אמרה לי, אני בטוחה, אני בטוחה, אני בטוחה. פשוט תפסתי לה את היד, אמרתי, אנחנו הולכים על זה, יהיה מה שיהיה. רצים ספרינט של חיינו, מרימים ידיים, רואים שם טנק, לא הבנו מאיפה הוא הגיע, ופשוט איזה 40-50 אנשים ליד הטנק. המון דם, המון היסטריה, אנשים ירועים, אנשים צועקים, אנשים פשוט מסתתרים שם. ואיזה 4-5 שוטרים ואזרחים עם נשקים שפשוט כיתרו את הקבוצה הזאת ושמרו עליה. ופתאום היה איזה הנחת רווחה שיש פה אנשים שבאו להגן עלינו. ויש לציין שבתוך הטנק חיילים מתים. כאילו שאנחנו משתמשים להם בנשק, באפודים ובמשקפות. כי בשלב הזה עדיין סביבנו המון מחבלים. ודרך המשקפת הם יודעים לזהות אם זה אזרחים או מחבלים. ואפילו בשלב מסוים, שני מחבלים, אני לא יודע אם נגמר להם התחמושת או לא, אבל בערך 300 מטר מאיתנו, שני שוטרים ניהלו איתם לחימה, והם נכנעו והביאו אותם לידינו. אני מוצא את עצמי שוכב עם הידיים ככה, ולידי מניחים קלט של מחבל, ומניחים איזה 3 מחבלים בצד, ופשוט התחיל שם איזו התקוממות של כולם, רצון פשוט כאילו לנקום ולהחזיר להם, ושוטרים מרגיעים אותם, וכאוס רציני. ולאט לאט הגיעו רכבים ממוגנים של הצבא, עם לא כוחות צבא, אבל בערך 10 חיילים, שהתחילו לעשות פינויי פצועים. בשלב הזה לא נשארנו הרבה שלמים בלי ירי. זה ממש היה עניין, כי אמרו, מי פצוע? מי פצוע? בואו ניקח אתכם. פשוט הרוב קמו, התחיל סוג של דיונים מי ילך ומי לא. בסופו של דבר פינו את כל הפצועים, התחילו לפנות אותנו, את חבר'ה שהיו ולא נפצעו. ובשלב הזה נורית קיבלה התקף חרדה מאוד רציני, לא רצתה לעלות לרכב, הרגישה לא בטוח. וממש, אני חושב, שוטר או שוטרת באים, מרגיעים אותה איתי, ואני פשוט סוג שגורר אותה. שנורית, בואי נעוף מפה, עדיין, כאילו, אנחנו לא בטוחים כאן. עלינו המון אנשים, שוטרים בכל זיג של חלון, כאילו ממש נסיעה מבצעית לכל דבר. נורית הייתה עם הראש למטה ואני כאילו רק צופה על הדרך, זה היה בערך 20 דקות נסיעה. שפשוט ראיתי מאות גופות משפחים מרחבים, רכבים הפוכים. הרכב ממש נוסע בין גופות, דבר הכי קשה שצפיתי בחיים, והסקרנות, אני פשוט רוצה להסתכל, להבין מה קורה סביבי. מסתכל על זה, בוחן, כאילו לא מאמין למה שאני רואה. ובשלב הזה הגענו למשטרה, משטרת אופקים, כבר היה שם המון כוחות. התקלתי מסביב, ראיתי שהרבה הורים באו לקחת את הילדים שלהם,
הבן אדם הראשון שראיתי, שאלתי אותו, לאן אתה נוסע, כאילו, קח אותנו מכאן מהסיוט, כאילו, תעיף אותי מכאן, לא רוצה לישון פה, לא רוצה להיות באזור הזה. הוא אמר שהוא מגיע לנתניה. וזהו, והגענו הביתה. לעבור את הדבר הזה עכשיו עם הנפש. הצלנו אחד השנייה, נורית אוהבת לספר לכולם שאני הצלתי אותה, ואם לא היא הייתה קופת, אבל אני ישר בא ומתקן ואומר שהיא הצילה אותי. היה לי בשביל מה? לרוץ ולהילחם ולקבל רגע את השפיות בתוך כל זה. ודבר טוב שקרה, תספר. יש סוף טוב. כן, בשלב מסוים המטעים, בשיא הירי והפחד, כשתסתכלתי על נורית, הסתכלה עליי, והפתחתי לה, אמרתי לה, אם אנחנו יוצאים מפה, אנחנו מתחתנים. הסוג שיצאתי לניסויים, נכון, תחת לעץ הזה, לא היה לי טבעת לשלוף, אבל זה, אני חושב שזה היה פשוט איזה רגע שהוא היה שלנו, בתוך כל האישפיות הזאת, בתוך רגעים שאנחנו באיזשהו אופן במודע, אפילו לא מדברים על זה נפרדים, אחד מהשנייה. אז כן, ככה זה היה איזה מומנט שלנו שהיה בו אהבה והיה בו גם רגש חוץ מפחד. הנובה הכירה בינינו, הנובה הצילה אותנו, כאילו אין. כל הסיפור סביב הנובה וזה מטורף.